מה זה נשק? לא יודעת. אני לא יודע. לא יודע? אין לי מושג. שכחתי. נשק. יורים אותו. עכשיו, אישור. אחד הנשק? בת כמה אלוני הבשן? 44? 43? 5. 44. 44. 33. 4. 47? 44. 77. מי הכי חשוב באלוני הבשן? חברות שלי, ההורים שלי, משפחה. השם. השם. הרב. לא משלב. כולם. נראה אבא ואמא. כשתהיה גדול, תרצה לגור כאן? לא. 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 כן. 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 יכול להיות שאני אגור כאן בהתחלה, ואז אני אעבור, או שאני אחזור כאן, או שאני אשאר כאן כל החיים שלי. לא יודעת. אולי. כן, ואולי לא. איפה? בתוך המעון? מה הכי כיף באלוני הבשן בשלג, לשחק. לשחק משחקים כיפים. גן הצילבר. כשעושים הפנינג או דברים כיפים. שום דבר. הטבע. שלג, לשחק. המשחקים, הפעילויות. לי כיף לעשות מדורה. לנסוע עם קורקינט במצפה שחר. שזה מושב ושזה לא עיר. החברים. לשחק עם חברים. מה אתה מאחל לנו עכשיו ליום ההולדת? יבואו עוד משפחות. שהוא ימשיך לגדול ולהיות יותר גדול. שיהיה צעיר. שתגדל בטבע בלי שריפות. שתהיה יותר גדולה. שתהיה יפה כמו שהיא תגדל. שיהיה גדול יותר. שתהיה גדולה ושיהיו הרבה משפחות. מזל טוב. עוגה טעימה. יולדת ממך. שהיא תגדל ושיבואו לגור פה עוד אנשים. ומפה נקום לדברים היפים, וגל השיש וגג רעפים, לרקוד על החול בזריחה יחפים, קרן של שמש על מים שקופים. ומפה נקום לדברים הפשוטים, לאור שנדלק בחלונות הבתים, אחרי הפירות שעומדים בצמתים, עפיפון מרחף קשור בחוטים. עוד נאסוף את הדברים שחיים למענם,
שקט בכיס, אהבה בחינם. קיץ בים, תמונה על הקיר, שיר שאהבנו לרוץ להגביר. עוד נמצא בנו כוחות, עוד ניקח את המושכות, עוד נקיים בעצמנו את כל ההבטחות. ומפה נקום לדברים השמחים, חתונה צהריים, שולחן פיצוחים, ערב שבת ודלים פרחים, לעלות על גדותינו מרוב חיוכים. ומפה נקום לדברים שאין להם שם, הדממה בין דפיקות הלב הפועם, לצד הכאב שלא ייעלם, לבנות לנו בית חם ושלם. בוא נאסוף את הדברים שחיים למענם, שקט בכיס, אהבה בחינם. קיץ בים, תמונה על הקיר, שיר שאהבנו לרוץ להגביר. עוד נאסוף את הדברים שחיים למענם, שקט בכיס, אהבה בחינם. קיץ בים, צחוק ילדים, שלט על דלת ברוכים הבאים. עוד נמצא בנו כוחות,